הם נמשכים גם לגברים, גם לנשים. פשוט מאוד, בי סקשואל. נטייה הטרוסקסואלית והומואית, גייט, ביחד. מיניות שהיא בעצם לפה ולפה. תת קהילה בתוך הקהילה הגאה. חלק מתוך כל הקהילה ההומו-לסבית. מקום אפילו קצת יותר מכיל מתוך הקהילה הגאה עצמה. קהילה ביסקסואלית זה בעצם הקהילה שלי, אני משתייכת לקהילה הביסקסואלית. חלק מהקהילה הלהט"בית, חלק מאוד חשוב, נושא של המצאה לשנה. אני מרגישה שם יותר הבנה על החוויות שאני חווה בתור ביסקסואלית, וזו קהילה נורא תומכת ומגובשת. מידור או אאוטקאסטינג או להרגיש לא שייכים. הכחשה מסוימת, זה הדחקה מסוימת. אולי קצת יותר קשה להם לקבל את עצמם. יכול להיות שזה מבלבל, כאילו, ובאיזה צד לבחור. לא מתחברים להבנה ולתובנה שבן אדם מסוגל לאהוב יותר ממין אחד, או להחליט שהוא עושה גם וגם, או רוצה גם וגם. גם אנשים מטרוסקסואלים וגם אנשים בתוך הקהילה הגאה נוטים לחשוב שביסקסואליות זה שלב של הכחשה, או סתם שלב מעבר, זה לא באמת קיים, או סתם אנשים חרמנים שרוצים לעשות שלישיות. העניין עצמו של להיות ביסקסואל, אולי איפשהו נתפס כזה בעיני החברה כמקום שהוא לא ברור או לא סגור על עצמו. סטרייטים, אנשים מחוץ לקהילה, רואים ביסקסואלים כגייז, וגייז רואים ביסקסואלים כאנשים, אנשים מנסים להיות סטרייטים. לאהוב את שני הצדדים זה יפה. השאלה כאילו באמת למה אתה נמשך אותם, זה מה שתמיד מבלבל אותם. יש הרבה שאמרו לי, כשאני בן 14 אמרו לי כזה, אתה ביסקסואל, טוב בסדר, אתה עוד תגדל, לא תבין, אז למה אתה לא בוחר להיות סטרייט, כל מיני שטויות כאלה. אני מאמין במאבק, אבל זה לא חוכמה. אני חושב שהכל קורה דרך מאבק, תודעה פוליטית מתפתחת דרך מאבק, וזה חלק מהעניין. אם בן אדם שלם עם עצמו, עם מה שהוא עושה, זאת הדרך. לא להתייחס לשום דבר, פשוט להמשיך להיות מי שהם ומה שהם, פשוט לעוף על החיים שלהם. לשתף פעולה עם קהילות מוחלשות אחרות, כי זה יהיה הכוח האמיתי שלנו. חשוב שנראה יותר נראות גם במצעד השנה שהוא בסימן ביסקסואליות, שזה מהמם וממש חשוב מבחינתי. אני כן חושב שקהילה ביסקסואלית יכולה לדבר על זה שמגדר ומשיכה מינית הם דברים הרבה יותר נזילים מאיך שאנשים רואים אותם כיום. יותר הסברות, יותר פרסום, יותר כזה, גם הסברות בתוך הקהילה, יותר כזה להביא את הביסקסואליות לידי ביטוי ולא רק חלק כאילו קטן שלא מתייחסים אליו בדרך כלל.